שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד, איש אחד, למטה אותיו תשלחו, כל נשיא בהם. המדרש מביא על הפסוק שלח לך אנשים, אומר המדרש, זהו שכתוב, כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, כן יעצל לשלחיו. כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, כן יעצל לשלחיו. זאת אומרת שאפשר את הפסוק, העצל, העצלן הזה, אז הוא מקלקל יותר עם משהו, תראה מה זה, כמו החומץ והעשן, שהם מקלקלים ולא מתקנים. אבל המגיד מדוב מביא שהחומץ, יש פה פעולה טובה לפעמים, אפילו שבדרך כלל הוא לא טוב לשיניים. אבל המשנה אומרת במסכת שבת, שבשבת אסור לו לגמע בהם את החומץ ולפלוט, אבל מגמע הוא בולע. זאת אומרת, אדם שיש לו כאבי שיניים, אז החומץ הוא טוב לכאבי שיניים, ככה לפי דברי הגמרא, לפי המשנה. אותו הדבר רבנו יונה מביא על העשן. יש פעמים שהעשן הוא טוב לעיניים. אמנם זה לא כל כך עולה בקנה אחד, כתוב שויהי כי זקן יצחק ותכהן העיניו מראות, אז לפי אחד הפירושים, אז רש"י מביא שכהו עיניו בגלל העשן של הקטורת, של ה... היו עושות קטורת, נשותיו של עשיו היו עושות, אז מהקטורת הזאת כהו עיניו. אז נכון, בדרך כלל העשן הוא לא טוב לעיניים. אבל יש פעמים שהעשן טוב. אז הוא אומר, כעשן לעיניים, כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, כן יעצל לשולחיו. לפעמים, אז דווקא העצלות היא טובה. לפעמים העצלות טובה. כאן המדרש מביא את הפסוק הזה כדי ללמד אותך. נכון, בדרך כלל העצלנות, העצלות היא לא טובה, היא מידה לא טובה. אבל יש פעמים שהעצלות היא טובה. וכאן, אם הם היו עצלים זה היה טוב. אבל הם, בעיה שלהם שהם היו זריזים מדי. ותקראו אליי ותאמרו אנשים, ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו, ויחפרו לנו את הארץ, נו יאללה, תרצו, תרצו. רציתם, אם הייתם עצלים, והם היו הולכים לאט, במתון, חושבים על כל מה שהם עושים, אז הם לא היו מגיעים לזה, לבחייה של הדורות. בחו בחייה לחינם, קבעו בחייה לדורות. עד היום אנחנו בוכים, אחד מהדברים בתשעה באב, זה בגלל שבליל תשעה באב הם בכו. אחד מהדברים הקשים שהראו לאבותינו במדבר. אז ככה העצלות לפעמים היא טובה, אבל הם לא עשו, לא הלכו לפי עמידת העצלות הזאת, ולכן זה מה שקרה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. רש"י מביא, שלח לך לדעתך, אני מצווה לך, אם תרצה שלח, לפי שבאו ישראל וכו'. למה רש"י מביא את זה לדעתך? יש כמה הרבה פירושים, שלח לך לדעתך. אבל היום ראיתי פירוש, כמדומני במלבים, הוא מביא, הרי מה ההוכחה הכי גדולה שיכולה להיות שהקדוש ברוך הוא איתם, כמו שכלב יהושע וכלב אמרו, השם איתנו, אל תיראו. ההוכחה הגדולה זה מה שהם בעצמם ראו. נכנסים 12 אנשים, שהם בעיני הענקים שנמצאים שם בארץ כנען, הם כמו 12 נמלים. וכתוב במדרש מובהק שאחד מהענקים אכל קליפה של רימון, אכל רימון וזרק את הקליפה, ואז הם נכנסו והתחבאו בתוך הקליפה של הרימון. הם, 12 אנשים, נכנסים בתוך קליפה של רימון. מה זה היום, 12 אנשים מבובה, מפליימוביל, אתה לא יכול להכניס בתוך קליפה של רימון. 12 תכניס שמה, שמה 12, אני לא יודע מה הממדים היה של אנשי דור המדבר, אבל אנשים נכנסים. אז איך ייתכן, 12 אנשים הולכים ותרים את הארץ הלוך חזור, 40 יום, וחזרתם בשלום? יש, ייתכן כזה דבר, זה כמו שבן אדם ייכנס היום לעזה, לא 40 יום, ייכנס יום אחד, יצא, ייכנס ויצא בשלום. יצא, הלוואי ויחזירו את הגופה שלו. איך? השם ישמור. נו, אז איך ייתכן, אתם 12 אנשים, לא אחד, שניים שמתחבאים, הולכים וחוזרים. והם שמו לב, אמרו נמלים יש בקרמים, חגבים יש בקרמים, רואים אנשים שנמצאים שם, ואיך הם זה שלא עשו לכם שום דבר? אבל... אז זה היה הניסיון הכי גדול שנפלה עליהם ממטה ופחד. אבל הם יכלו להגיד, תראה, אנחנו שלוחי מצווה, ויש כלל גדול, שלוחי מצווה אינם ניזוקים, לא בהליכתם ולא בחזרתם. אז כשאנחנו הלכנו, אז אנחנו שלוחי מצווה. אז כשהם היו חוזרים, אז הם היו אומרים למשה, משה רבנו, מה שאנחנו חזרנו וחזרנו בשלום זה לא ראייה, זה בגלל שאנחנו שלוחי מצווה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלח לך לדעתך, אני לא מצווה אותך, אין בזה שום מצווה. עכשיו שאתם הולכים לשם, זה לא שלוחי מצווה, אל תחפשו סיפור כיסוי. זה לא מצווה. איך בכל זאת חזרתם?
חזרתם, סימן שנפלה עליהם מטה מפחד, הם פחדנים. שום דבר, אל תראו, שר צילה מעליהם, השם איתנו, אל תראו. אבל הם לא עשו את החשבונות האלה. עשו חשבונות, חיפשו לעצמם חשבונות אחרים. הם ביקשו חשבונות רבים. וזו הייתה הטעות של עם ישראל במדבר, והנסו אותי, זה 10 פעמים, ולא שמעו בקולי. אבל היום שחשבתי על זה, התבוננתי, אמרתי, זה לא רק אנשי המדבר, אני אומר לעצמי, כמה פעמים כשבן אדם, אני אומר שחמי, הרב חיים זכר צדיק לברכה, אז הוא סיפר לי, שמעתי את זה ממנו יותר מפעם אחת, שהעול של המוסדות היה כבד עליו. זה דבר ידוע. אז בהזדמנות, הוא נסע לרב חיים גריינמן, זכר צדיק לברכה, בבני ברק, היה אחיין של החזון איש, רב חיים גריינמן, היה תלמיד חכם מופלג, ולא הרבה יודעים, אבל הוא דאג המון, המון, ליוצאי עדות המזרח, יותר ממה שדאג לאשכנזים. המון לסמינר הרחיים, זה בנות של יוצאי עדות המזרח. הרבה, היה... פרדו. כן, הרב פרדו. היה אלוף וגאון בדברים, להצניע את הדברים שהוא עשה. אבל אחרי פטירתו, אנשים שגילו וסיפרו, זה לא יאומן כי יסופר. כמה שהוא דאג ועשה למען יוצאי עדות המזרח. על כל פנים, הלך אליו, חמי הלך אליו. ואז הוא אמר לי, שהרב גריינמן אמר לו, הוא סיפר לו את כל העול הכבד והחובות ומה שיש לו, והרב גריינמן אמר לו, תסתכל אחורה וסע קדימה. בשנייה הראשונה הוא לא הבין, מה הוא אומר? איך נוסעים אחורה ומסתכלים אחורה ונוסעים קדימה? אני אתקע בעמוד. אז אמר לו, תסתכל מי דאג לך עד היום. מה אתה דואג? מה, זה שדאג לך עד היום מתעייף? מה, חסר לו? יש לו בעיה לתת לך את מה שהוא רוצה, את מה שאתה צריך? הוא רוצה פשוט שאתה תתפלל אליו יותר, שאתה תתחזק באיזה דבר מסוים יותר. אבל אין לו בעיה לתת לך, הוא לא יתעייף. תסתכל אחורה, סע קדימה. כמה פעמים, אני יודע מעצמי, שאדם צריך לחזק את עצמו במידת הביטחון. פתאום בן אדם נכנס לאיזה דאגה מסוימת, וואי, מה יהיה? והוא חי את הדאגה, תנפץ את זה כמו שאתה מנפץ בלון. מה אתה דואג? מי הביא אותך עד עכשיו? מי דאג לך? רבי המלך אמר, כי אתה גוחי מבטן, מבטיחי על שדי אמי. כשבן אדם נולד, אני מסתכל, לפעמים מסתכל על הילדים הקטנים, מסתכל על התינוקת הקטנה, אני אומר, אלוואי, היא דואגת בכלל מה יהיה עם האוכל שלה. בוכה. היא דואגת, זהו, מקבלת ישר אוכל. אלוואי ולנו יהיה הביטחון, אז דוד המלך אמר, כי אתה גוחי מבטן, כשאני עוד הייתי ילד, ולא יכלתי לדאוג לאוכל, לא ידעתי לדבר, לא היה לי שיניים בכלל, והקדוש ברוך הוא הוציא אותי מבטן אמי ודאג לי ועשה לי את הכל. אז אם, הייתי ממש באפס מעשה, הייתי כזה, לא יודע לעשות כלום, ובכל זאת הקדוש ברוך הוא דאג לי, נו, אז היום, כשאתה יכול, ויש לך ידיים, ויש לך שכל, ויש לך אפשרות, היום אתה דואג. כשלפעמים זה בדיוק הפוך. אדרבה, בגלל שלא ידעת ובגלל שלא יכלת, אז השכל שלך היה גנוז, באור הגנוז, ואז הקדוש ברוך הוא היה עושה. חסידים אומרים, כתוב, האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד, אני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב. אבל הם משנים את הפיסוק. האמנתי כי אדבר אני, אם אני מאמין במה שאני אומר אני, האמנתי כי אדבר אני מאמין במה שאני אומר, שאני עשיתי, אני הכל, עניתי מאוד, אתה עני בדעת, עניתי מאוד. אבל אם רק אני אמרתי בחופזי, אני אומר את העני רק בחופזי, רק שלפעמים אני מתבלבל. טוב, בסדר, כל האדם כוזב, כל האדם לפעמים יש לו את הנפילות ואת הזה. אבל אם אני מאמין בזה, האמנתי כי אדבר אני, אם אני מאמין בזה שזה אני הכל, איך אתה שום דבר, אתה כלומניק, עניתי מאוד, אתה לא שרת. אני זה תומה. רק אני אמרתי בחופזי, זה היה הניסיון שלהם. וינסו אותי זה 10 פעמים. מה אתם דואגים? נו באמת. ויעס כלב את העם אל משה. ויעס כלב את העם אל משה. וזו הייתה הטענה שמשה רבנו, שכלב היסה אותם. בגלל כשמשה שלח את המרגלים, כתוב שכל צדיק, אם הוא מתנהג, הוא מתנהג בדרך כלל עם הקדוש ברוך הוא מעל דרך הטבע, גם הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו מעל דרך הטבע. כל אדם, אז הוא שובר את הרצונות שלו, והוא עושה דברים שהוא ממש בגדר, קשה לו מאוד והוא מתגבר, אז גם הקדוש ברוך הוא מתגבר איתו, יש הנהגה אחרת שאיתו הקדוש ברוך הוא מתנהג.
זה לא, יש את ההנהגה הרגילה, ויש הנהגה שהיא מעל ההנהגה הרגילה. משה, הוא לא יחזיק את עצמו כל כך צדיק, היה ענב מאוד, והאיש משה ענב מאוד. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, שלח לך לדעתך. לפי הדעת שלך, שאתה כל כך ענב, ואתה חושב שאתה לא כל כך צדיק, שלא ראוי להיות לך ניסים, אז אתה צריך לשלוח מרגלים, אתה צריך, לפי למה שאני מחזיק אותך, אני מחזיק אותך שאתה צדיק גדול, מה אתה מפחד מהם? אפצ'י אחד מהם הולכים, שלחו מה, שום דבר, הם לא שווים. ויעס כלב את העם אל משה, משה, כלב אמר להם, תסתכלו מי זה פה, זה משה רבנו, תסתכלו את ההנהגה שלו, מה זה משה רבנו עלה לשמיים, 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל, מים לא שתה, כך הוא אמר לעם ישראל. אז תראו מה, איך הבן אדם הזה התנהג, מה, מעל דרך הטבע הזה מדי נמוך מה שהוא התנהג. כשמשה מנהיג אותנו, שם אתם דואגים, שם אתם, על זה אתם דואגים, זה הייתה הטענה של יהושע, אבל זה טענה לדורות. אנחנו צריכים לקחת את המוסר השכל הזה לעצמנו, לדעת שלפעמים בן אדם מקבל איזה דבר, ולא תמיד, הנה הדוגמה החיה כמו שכולם יודעים, שהקדוש ברוך הוא הביא להם על הרבה הלוויות באותו זמן, והם מסתכלים על זה כדבר ארץ אוכלת יושביה, ומה זה, אבל כשב ארץ הנגב, אנחנו לא יכולים. אדם צריך לדעת שגם הדברים שהוא חושב שהם סתירות לחי בשבילו, עוד יבוא יום ואתה תראה שכל סתירת לחי זה לא כפי דבש, זה מצקות של דבש. כשבאותו רגע לא ידעת, יש לנו משקפיים מוגבלים, זה כמו בן אדם שצריך משקפיים מספר 10 והוא לא יש מספר 1. אתה לא רואה, אתה רואה סתם סערים ירק קדושה, אתה לא רואה מה יהיה שם. תסתכל במשקפיים הנכונות, במספר הנכון, ותראה שזה האמת. וזה המוסר השכל שהאדם צריך לקחת בחייה יום יום לעצמו. סיפר יהודי שיש לו גר במרכז הארץ, הוא יש לו דודה שגרה בעכו. אז הוא סיפר שאבא שלו אמר לו, מתי אתה תיקח לעצמך זמן, תלך, הדודה מאוד תשמח, ותבוא לבקר אותה. תאכל קצת מהקעקות שלה, תעשה לה טוב, זה... אז הוא מספר שהוא פינה לעצמו ממש אחרי צהריים שלם, לנסוע מהמרכז לעכו, זה זמן, חצי יום אתה צריך לפנות לעצמך, טוב, נסע. הגיע לשם, היה כבר שעה דמדומי חמה, סמוך לשבע בערב, הגיע ליד הבית, והוא רואה שכל הרחוב מלא ברכבים, אין חניות. יש לו חניה, חצי על אדום לבן, חצי בסדר. טוב, הוא מסתכל על השעון, הוא מתחיל להסתפק. מה עם הפקחים פה בעכו? הם בסדר, בשבע הם כבר הולכים לישון פה תרנגולים, או שאפשר להקל בשעת הדחק או לא? אמר, טוב, יאללה, בסוף, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. החנה כמה שיותר, אבל אחרי הכל, חצי פה באדום לבן. עלה לבית של הדודה, והיא שמחה מאוד, נתנה, וכמה שעות הוא היה שם, כטוב ליבו, ירד בשעת לילה, קבל הפתעה נעימה, על החלון, לחדו חנייה, 500 שקל, והוא צועק, ככה בלב, אומר, בנו של העולם, זו תורה וזו שכרה, יש לי פה כבד את אביך ואת אמך, הלכתי, ביקרתי, עשיתי מצווה, אישה מבוגרת, שימחתי אותה, זה טוב. לפעמים, בן אדם מקבל את הסתירה שלו וזה, שלם את ה-500 שקל, חיים טובים ושלום. הוא מספר שאחרי כמה חודשים, קבל מכתב רשום בדואר, מאחד מעורכי הדין החזקים בארץ, פותח, היה לו, למגינת ליבו, היה לו שותף, שהוא לא הסתדר איתו, והשותף הזה היה שונא מושבע שלו. אז שנא אותו בדם, ועכשיו השותף הכין לו, תפר לו איזה תיק, תפר עליו, הכין, תיק שלם הכין לו, על דברים שלא היו ולא נבראו. שהוא עשה ככה ועשה ועשה, והוא מאשים אותו, תביעה למשפט. הוא מסתכל, לא פחות ולא יותר, כל התביעה, מה שהוא עשה והכל והכל, זה מופיע ביום שהוא היה בעכו באותו יום. הוא אמר, אני לא צריך בכלל ללכת לעורך דין. מה שהוא צריך זה ללכת למשטרת עכו, להוציא את הדוח חנייה, להוציא את זה שהוא היה שם באותו יום, עם הדוח, ויש לי, אני מסודר. והוא אומר, הוא בשלב הראשון, כשהוא קרא את ה... את השמות, מה שמאשימים אותו, כל כך התרתח, כעס, רק שהוא יסתכל וחשבן את התאריך. אז עכשיו הוא מחשבן, איך הכל מסתדר, היה שווה לקבל את ה-500 שקל האלה. הוא אומר, הגיע היום המשפט,
הוא הגיע עם המכתב, כבר סידר לעצמו את הכל, את כל המסמכים והעדויות שבאותו יום, ונותן, הוא גמר לדבר, ואז הוא עולה, השופט אומר לו, נו, מה יש לך להגיד? הוא אומר, אני לא יודע, איך מאשימים בן אדם שבכלל לא נמצא באותו יום במקום הזה והזה, יש לי הוכחות, משטרת אקו, אני נמצא פה במקום אחר, תראו, זאת אומרת שהשופט הסתכל, חייב את השני בהוצאות משפט, בכנס, בזה, הוא אומר, הוא קיבל פיצויים ופיצויים של פיצויים על ה-500 שקל האלה. אבל באותו זמן שקיבל את ה-500 שקל כנס האלה, שם היית צריך לרקוד משמחה, שם היית צריך להגיד, עודך השם כי ענפת בי, שם האדם, וזה הניסיון שיש לאדם כל הזמן, להודות ולשמוח גם במה שהוא לא מבין, להודות להשם כי הקדוש ברוך הוא רחמן. בסוף הפרשה, יש לנו, זה כתוב גם בהתחלה, ויתורו את הארץ, ויעלו ויתורו את הארץ, כתוב, וראיתם את הארץ מה היא, וראיתם את הארץ, וכתוב, וראיתן על האובניים, וראיתם אותו ועשיתם את כל מצוותיי, וראיתם אותו, ועשיתם את כל מצוותיי, ועשיתם את, וראיתם, וזכרתם את כל מצוותיו, ועשיתם אותם. זה שלוש פעמים וראיתם. אז ראיתי, פשט יפה, כמדומני, הנכד של החתם סופר אומר את זה. כתוב, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, ועשיתם אותם, וראיתן על האובניים, וראיתם את הארץ, מה היא. אז הוא אומר, יש פעמים שאדם לומד, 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 אומר, טוב, נו, ברוך השם, אני לומד, מספיק. אומר, אבל כשאדם לומד זה לא מספיק. לא המדרש העיקר, אלא המעשה, העיקר זה המעשה. מאיפה אני יודע שהמעשה זה העיקר? אז הוא אומר, יש לנו כאן שני דברים. דבר ראשון, עם ישראל היו במדבר. עם ישראל קיבלו את התורה. אם התכלית זה הלימוד ולא המעשה, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא הביא אותם לארץ ישראל? תשבו במדבר, תמשיכו לקיים שם המצוות. רק שם במדבר אין להם מצוות התלויות בארץ. כל המצוות זה תיכנס לארץ, כי תבואו אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, והרעלתם אוכלתו את פריו. כל המצוות האלה, זה, אם נכנסים לארץ, אז זה הוכחה שהתכלית זה קיום המצוות. ודבר שני, זה מזה שאתה רואה שהתינוק נולד. אם היה, העיקר זה הלימוד, אז כשהיה התינוק נולד מיד מת. כי הרי בבטן אמו הוא לומד כבר את כל התורה. אז בשביל מה אתה צריך לקיים? בשביל מה הוא צריך לחיות עוד אחר כך? סימן שלא המדרש העיקר אלא המעשה. אז הוא אומר, משני הדברים האלה, דבר ראשון, הוא ראיתן על האובניים. זה בזמן הלידה, תראו, התינוק נולד. דבר שני, הוא ראיתם את הארץ, מה היא? למה הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לארץ? מזה תלמד שהוא ראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, התכלית זה מה עשיתם אותם. התכלית זה על לעשות. זה אומרים, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, לא מספיק. ועשיתם אותם, צריך לעשות. כי לא המדרש העיקר, אלא המעשה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צעת את התכנון זכות את ישראל, ותכנך בלי תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.